ברוך הבא לגדולי הרב. שלום לכם. שלום לכם. הרזים. שלום. והרזות. אני מאוד מתרשם מהעבודה שלכם בכל עת, במיוחד בימים הללו, שהאתגרים שעובדים לפניכם גדלו באופן משמעותי, בלשון המעטה, המשימות התעצמו, וכך גם הביצועים שלכם. אתם מגינים על מדינת ישראל, על אזרחי ישראל, סביב השעון, במשימות שונות, תוך סיכון, ולפעמים תוך הקרבה. ואני רוצה לשבח אתכם ולהגיד לכם כל הכבוד לכם. תודה רבה לכם. אני רוצה להודות לרב שקרא... איפה הוא? היו. תודה לך על קריאת המגילה הרעותה, וגם על הדברים החשובים שהערת בשולי הקריאה, והם לא בשוליים, הם בלב העניין. אנחנו מציינים היום את חג הפורים. לפני למעלה מ-2000 שנה, בפרס העתיקה, קם צורר אנטישמי, אמן הרשע, שביקש להכחיד את היהודים מעל פני האדמה. היהודים קמו, התאחדו, נלחמו וניצחו ניצחון מוחלט. היום, בפרס המודרנית, קם לו צורר חדש, המשטר האיראני, שמבקש להכחיד את מדינת היהודים. אנחנו ראינו כבר מה עשה אחד השליחים של הצורר הזה. החמאס ביצע בשבעה באוקטובר מה שגם הנשיא ביידן קרא הרוע המוחלט. אי אפשר לנצח את הרוע המוחלט כשמשאירים אותו על כנו ברפיח. כמו בימי קדם, כמו אחינו, גם אנחנו מתלכדים, נלחמים ומנצחים. אנחנו ניכנס לרפיח ונשיג את הניצחון המוחלט. חיסלנו את אמן, נחסל גם את סינואר. חג שמח לכם. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, המלך מרדכי בת שושן המצרי, מהמדינה, ויהי מהם כשבת המלך אחשוורוש, הכיסא מלכותו, אשר בשושן הבירה, משנה שלא שניהם מולכו, עשה משתלחו שרה ועבודה, ידעת מה לעשות, לא מלכה ושתי, על אשר לא עשתה את מאמר מרדכי, המלך אחשוורוש, ליד הסריסים, מה אומר ממך, לפני המלך והשרים, לא עלה מלך לבדו, עבדת ושתי המלכה, כי על כל השרים, על כל העמים, אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, כי יצא דבר המלכה, על כל האנשים, לאחדות. תשמרו על עצמכם, תשמרו על המדינה שלנו. תודה רבה לכם.